טוב, בוקר טוב חברים, אנחנו בעוד יום חלש, עוד יום חלש עם עצומת הפיל שבחדר. עכשיו, כן, העצומה המשוקצת שנחתמה באוגוסט 2023, הרביעי באוגוסט 2023, ואחר כך עברה עדכון אחרי השביעי בנובמבר, שבה עדיין 2,800 אקדמאים ישראלים וסמי שעבר ברובם, מאשימים את מדינת ישראל באפרטהייד כנגד הפלסטינאים בפרט בעזה, ודורשים את הסרת המצור המיידי מעל עזה. כשאנחנו הולכים ובודקים מי הנפשות הפועלות, מי אותה כת רעה ממש שמכרו את נשמתם לשטן ופועלים כנגד מדינת ישראל בצורה כזאת, כנגדנו בעצם, מתוך הממסדים שלנו בחלקם הגדול, וחייבים לחשוף את הרשעים הללו. צאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי חלק גדול מהאופן שבו הדבר הזה יכול להתבצע זה כי זה מתבצע במחשכים. רוב האנשים לא מודעים לכל התמונה, רוב האנשים בכלל לא יודעים שהדבר הזה קיים, וחלק מאוד מאוד גדול מהאפשרות והכוח שהאנשים הללו צוברים זה בזכות זה שהם עושים את הדברים האלה במחשכים. מי שקצת מגלה וחושף טפח מהממש קנוניה הזאת, הם משתיקים אותו על בסיס פרסונלי. תחשבו באקדמיה, נגיד בן אדם, איזה פרופסור, מגלה שקולגה שלו חתם וקרא למדינת ישראל מדינת אפרטהייד. הוא מתלונן על זה לראש המחלקה שלו, שראש המחלקה שלו במקרה הוא גם חבר בקט הזאת. אז זה ככה הם פועלים. אבל ורוב האנשים בכלל גם את זה לא ידעו. זאת אומרת, כוחם בזה שהם מבצעים את הדברים במחשכים. וברגע שחושפים את הדברים, כן, הדברים נראים אחרת. שני אחד חברים, אני אשים את המיקרופון. שנייה אחת. אוקיי, נראה לי ששומעים. בסדר. עכשיו ישמעו קצת יותר טוב. בכל מקרה, אנחנו נעבור למתכונת טיפה שונה. עד עכשיו עברנו שם שם, והסלחו לי כל אותם רשעים משוקצים שלא נזכיר את שמם מבין הרשימה הזאת, כי מה לעשות, הזמן מועט והמלאכה מרובה. היה מן הראוי שנזכיר את השם של כולם, אבל מה לעשות, בגלל שזריזים מקדימים למצוות וגם זריזים מקדימים לעבירות, אז את כמה מאות, את ה-163 חותמים הראשונים, עברנו עליהם ממש אחד אחד בתשומת לב. את השאר אנחנו נזכיר רק את המעניינים שבהם. כי מה לעשות, התחלנו לראות שיש לנו מתקפת המשובטים. כן, כל מיני פרופסור לזהות יהודית בראי ההיסטוריה של גרמניה ומומחה להולוקוסט וג'נוסייד. כן, יש לנו אחד כזה זה נחמד, שניים כאלה זה גם נחמד, שלושה זה כבר מתחיל להיות משעמם, בחמישה אתה כבר מרגיש שאתה במין פס ייצור של צ'אט GPT שיצרה את הפרופילים האלה, בלא יודע מה, במיג'ורני. אז בסדר, אנחנו נתעסק רק במעניינים שבהם. אבל בכל זאת אני רוצה שכן נראה את עניין המסגרת פה. אוקיי, את עניין המסגרת. מה קורה לנו כאן במדינה מתחת לעיניים? תשימו לב. רק שנבין את התהליכים. לפני שאנחנו מתחילים את השמות של היום. אוקיי, יש לנו פה אוניברסיטת הרווארד. בהרווארד נשלח מכתב לנשיאת אוניברסיטת הרווארד, פרופסור קלודין גאי, או קלודין גיי, שהיא מתבקשת לטפל במיידיות בהשתקה של חופש הדיבור בהרווארד. מה מפריע לכל הפרופסורים שחתמו בהרווארד? דרך אגב, עצומה מאוד דומה לפיל שבחדר. הכל זרועות התמנון של אותם ארגונים בסופו של דבר. כל הדרכים מובילות לרומא, מה שנקרא. שדורשים שיתאפשר נגיד להגיד מן הים עד הירדן פלסטין תהיה חופשי, שזה קריאות להשמדת מדינת ישראל.
מה הטיעון שלהם? שזה נתון לפרשנות ושזה לא קריאה לג'נוסייד. רבותיי, בוא, מה הצעד הבא? יצעקו שם הייל היטלר, זיג הייל? מה יקראו שם? יודנראוס? וזה יהיה נתון לפרשנות? חופש הביטוי לא כולל קריאות לרצח. זה לא כולל קריאות לג'נוסייד. זה לא כולל קריאות להשמדה של מדינה. אוקיי? לביטולה של מדינה ש... זה לא חלק מחופש הביטוי. וכמובן, אם יהודים יקראו מהים עד הירדן, ישראל תהיה חופשית, על המקום יעצרו אותם. על המקום, זה ייחשב כ-hate speech. כן? אז אותם אנשים שמדברים על hate speech, hate speech, hate speech, כשזה נוגע לאסלאם, ואז יש אסלאמופוביה. דרך אגב, נתנו דוגמה של פרופסור לאומנות אסלאמית, שהעיפו אותו מהאוניברסיטה איפשהו, אני חושב באוסטרליה, בגלל שהוא פרסם תמונות של מוחמד, שנעשו על ידי מוסלמים, רסמי מוסלמים במאה השמינית לספירה, והוא עף מהאוניברסיטה בגלל שהוא הציג את התמונות האלה, כי אסור להציג תמונות של הנביא מוחמד. דברים מזויים לגמרי. בכל מקרה תשימו לב, מאות חותמים, כל מיני פרופסורים בהרווארד, חלק גדול מהם עם שמות מוסלמים, אבל לא רק. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין באיזה סביבה אנחנו נמצאים כרגע, וכמה שזה מסוכן שהדברים האלה נמצאים, בסדר, כשאיזה פרופסורים מוסלמים בהרווארד, מה נגיד על זה? אבל כשזה נמצא בתוכנו, בתוך המוסדות שלנו, המוסדות הלאומיים שלנו, כן? אז מה כבר נוכל להגיד? בואו ננסה למצוא, היו פה עוד כמה דברים שרציתי להראות לכם. שימו לב, הצבא כבר לא נשלט על ידי הקצונה. שימו לב הדבר הזוי הבא, אני רק רוצה להסביר שנזכור את האקלים שאנחנו נמצאים בו כרגע. המעבר לשפה רב מגדרית בניגוד לפקודות. בקורסי חיל המודיעין של צה"ל החלו לאחרונה להשתמש בשפה רב מגדרית שהוגדרה על ידי האקדמיה ללשון עברית כלא תקנית. המהלך בוצע בניגוד לפקודת מטכ"ל המחייבת ציות לכללי האקדמיה ללשון העברית. ולכך ששינוי השפה בצה"ל כרוך באישור מחטיבת תורה והדרכה. תורה והדרכה זה לא תורה של כן הלכות של שולחן ערוך, אלא זה תורת צה"ל, כן? בצה"ל מסרבים להגיב. עכשיו, תגידו מה, טוב, מה הבעיה? שפה רב מגדרית, זה נחמד, זה מכיל, זה אינקלוסיבי וכו'. אין לי התנגדות. אבל כשזה נעשה בניגוד לפקודות מטכ"ל, ונעשה בניגוד להוראות מפורשות של הפיקוד הצה"לי, זה כבר חתירה תחת, זה לא עניין בלשני, זה עניין של מי, שאלה מי מנהל את הצבא. עכשיו תשימו לב שיש לנו כל מיני גורמים בתוך האקדמיה, ששולטים על היוהלם, היועצת הרמטכ"ל לענייני מגדר, שהייתה בעבר יועצת הרמטכ"ל לענייני נשים, שזה מפקדת בדרגת תת אלוף. יש יחידה שלמה של צה"ל לענייני מגדר. מי יוצר את כל הדברים האלה? האקדמיה. מי מממן את כל הנושאים הללו של מגדר בצה"ל וכו' וכו' שמעסיקים? אתם רואים את חיל המודיעין, אותו חיל מודיעין שאמור להגן עליכם, עוסק במקום לצטט למחבלי חמאס נניח, בעניינים של התחממות גלובלית, ובעניינים של איזה פרונאונס להשתמש כשנותנים מסמכים צה"ליים. עכשיו, ברור לכם שאם המשאבים של החיל המודיעין מושקעים בדברים האלה, הם לא מושקעים בלהגן עליכם. ובסופו של דבר, יש לדברים תוצאות. זאת אומרת, התרללת האקדמית הזאת שחדרה לתוך צה"ל, זה לא רק דבר של השאלה של האם אומרים חיילותיים או חיילותיותיותיים, וכן, וכותבים עם יוד מם וו תף בסוף בצורה לא תקנית, אלא זה נוגע לעובדה שזה מתרלל את המערכות שלנו, והטרלול הזה מגיע מהאקדמיה. Okay? גורמים זרים מתוך האקדמיה משתלטים על צה"ל ומכפיפים ממש את הפעילות, זה משהו מטורף. Okay? הנה, עוד דבר שקורה באזורנו, אם כבר מדברים על צה"ל ועל ההתנהלות הצה"לית, אז אוקיי, okay. אופס. רגע שנייה אחת, איפה אנחנו? כן, חשיפה,
צהל תרגל תקיפה של מתנחלים בשכם. על מה אנחנו מדברים? לוחמים מדווחים לארגון תורת לחימה על תרגיל צבאי בשומרון, לתרחיש של המוני יהודים חמושים פושטים על שכם. אין מילים להביע את הזעזוע מעומק החרפה. בקושי עבר חודש וחצי מאז הטבח ההמוני הנורא ביהודים, ייחוד המרכז עוד לא עבר למצב מלחמה וקטישת קיני הטרור התוססים ביהודה ושומרון. במקום להתכונן לתרחיש הממשי של אלפי מחבלים שיפשטו על אריאל, כפר סבא ואפולה, רוח המפקד של הקונספציה העיוורת והמומצאת של אלימות מתנחלים מחלחלת עד לתרגיל חטיבתי. אלוף פיקוד המרכז יהודה פוקס צריך להתפטר, ללכת אל קברם של המתיישבים גיבורי יהודה ושומרון שנפלו בקרבות בנחל עוז ובערי ולבקש סליחה. לפיקוד המרכז דרוש אלוף התקפי שיוציא וכו'. תבינו, חבר'ה, אני לא יכול להכיל בכלל את גודל הטירוף. אם אני מבין נכון, התרגיל הזה לא בוצע לפני השביעי באוקטובר, הוא מבוצע עכשיו, בזמן שצהל נמצא במצב מלחמה, מתרגיל למצב שבו מתנחלים פושטים על שכם. איפה הייתם? איפה הייתם למען השם כשחמאס פשטו על, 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 על עוטף עזה? איפה הייתם למען השם? וצהל מתעסק ב, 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 בהגנה של רמאללה מפני יהודים? אז איזה צבא זה? זה הצבא, צבא הגנה לשכם ולרשות הפלסטינית, או שזה צבא הגנה לישראל? ומאיפה יש לכם את המשאבים וכוח האדם כרגע לנהל תרגיל חטיבתי בזמן לחימה בעזה? מה לזה זה קורה כאן? זאת אומרת, אנחנו חייבים להבין, להתחיל להבין את האקלים המטורלל של פשיטת הרגל המוחלטת והטוטלית של המערכות שלנו. זה, אני יודע שיש הרבה אנשים שמפחדים מזה, אבל צריך להתחיל לדבר על זה. בואו נראה מה קורה במגדל פיזה. כן, ושוב, אני אומר, כי חשוב מאוד שנבין את הדברים שאנחנו עוסקים כאן, כאן, בהם כאן, ל... מה זה הדבר הזה? זה לא מה שרציתי. טוב, ננסה למצוא את זה אחר כך. יש תמונות ממגדל פיזה, שנכבש על ידי, שהניפו שם דגלי פלסטין. בואו ננסה למצוא לכם את התמונות. שנייה אחת חברים, אני פשוט אנסה להראות לכם תמונה, כי הוידאו לא עובד לי. אבל אתמול הניפו דגל פלסטין על מגדל פיזה. אוקיי, שנייה אחת. זאת אומרת, דגל פלסטין על מגדל פיזה, והמשטרת איטליה עומדת חסרי אונים, ומקבלים את הדבר הזה. כועסים על הביקורת של רבקה מיכאלי, תנו לי לעשות לכם סדר. אתם רואים אותה כאן? היא אחת מיני רבים שהם חברי מועצה בארגון בצלם. אבל אם חשבתם שזה הסוף, תשארו איתי. תכירו, זה הקרנות שאתם... נדבר על זה אחר כך, על הדבר הזה. כועסים על הביקורת של רבקה מיכאלי. בקיצור, בוא נתחיל את השמות של היום, כי באמת נכון לנו שידור מאוד מאוד דרמטי, אני מאמין. ושוב אמרתי, אנחנו הולכים לעבור על השמות ככה בזריזות, כי אני רוצה, כן, שנגיע לשם ה-400, כן, שזה ממש יהיה סיבה למסיבה. אוקיי. בואו נראה, אנחנו ב-163. 164, ג'ון סולומון, פרופסור of Chinese Literature, לא מעניין, אלט טנצמן, לא מעניין, דוד ג'י טרויאנסקי, לא מעניין, תשימו לב, לדבר מאוד מעניין שאני שמתי לב אליו, שמתחילים את השמות החל מהמקום ה-160, שפתאום, אם מקודם היו לנו מלא פרופסורים מהארץ, בשמות הראשונים, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה העברית, מכון ויצמן, היה לנו כבר מכון ויצמן? יהיה, אבל יהיה, אל תדאגו, יהיה. בן גוריון, האוניברסיטה העברית וכולי, חיפה. ה-163 שמות הראשונים היו מלאים בזה, מלאים בישראלים. פתאום, המאה שמות הבאים זה אנשים מהנחר, מאוניברסיטאות זרות, וגם מתחילים להיות קצת פחות ישראלים. זאת אומרת, היו, עד עכשיו היו מלא, רובם ככולם היו ישראלים וישראלים לשעבר,
ופתאום מתווספים אוכלוסייה אחרת. מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לומדים שחלק הארי, מי שמתחילים, הראשונים להרע, זה היהודים. היהודים הישראלים וישראלים לשעבר. הם אלה שמחוללים את הדבר הזה מלכתחילה, ואז הם מתחילים להפיץ את זה, לשלוח את זה לעוד אנשים, ולעודד אנשים, קולגות מהנחר, לחתום על הדברים האלה, אבל מי שמתחיל, מי שהליבה של הדברים האלה, זה אנשים מהארץ. אוקיי. אוקיי, אני פשוט אעבור על המעניינים, כי אנחנו לא נקרא את כל השמות, ממש לא, זה כבר מתחיל להיות מעיק. שימו לב, השם 169 זה מישהו בשם דוד מיטלמן, אוקיי? דוד מיטלמן, להבנתי הוא יהודי, בשם יהודי קצת, כן? בוא נראה מי זה. הוא במחלקה לפורטוגזית, עכשיו בבראון יוניברסיטי. Visiting Assistant Professor of Portuguese and Brazilian Studies. אוקיי? Okay, עכשיו, עד לא מזמן, הוא היה חבר ב-United States Air Force Academy. זאת אומרת, האקדמיה של חיל האוויר של צבא ארצות הברית. עכשיו, תשימו לב שכשהוא רצה לחתום על ההצהרה הזאת, בא אליו היועץ המשפטי של ה-Air Force Academy, ואומר, תשמע, חביבי, אתה כאן עובד, בשביל גורם ממשלתי שממשלת ארצות הברית. אם אתה רוצה לחתום בשמך על הצהרה כזאת, אתה צריך לכל הפחות לציין שזו דעתך האישית הפרסונלית, ולא הצהרה מטעם ממשלת ארצות הברית, או מי סמכויותיה, או ממוסדותיה. אתה עובד של ממשלת ארצות הברית, אנחנו לא מוכנים שאנשים יתחילו לחתום United States Air Force Academy, ואנשים יחשבו שזה איכשהו מייצג את ממשלת ארצות הברית. ולכן הוא חויב לפוך לכל הפחות לכתוב את הדבר הזה. האם ראיתם את זה? הצהרה כזאת אצל מישהו מהחותמים שלנו? הנה, תראו. גלית חסן רוקם, רק לצורך העניין, פרופסור אמריטה דייבו יוניברסיטי אוף ג'רוזלם. היא מזדהה בזיהוי האקדמי שלה, וחותמת על הצהרה פוליטית. לפי החוקים של מדינת ישראל, עקרונית, החוק האמיתי, זה לא בדיוק מותר. זאת אומרת, כמובן, כל בן אדם מותר לו שתהיה לו הזהות הפוליטית שלו. אתה יכול להיות פרופסור ולחתום על מה שאתה רוצה, אף אחד לא אומר, אבל כשאתה רותם את הזהות האקדמית שלך להצהרה פוליטית כזאת, לפחות לפי חוזה העסקה של רוב המרצים בישראל, זה לא דבר שהוא מותר לפי חוקי המוסד. זאת אומרת, אתה יכול להיות פרופסור זה וזה, לחתום על איזה עצומה שאתה רוצה, כי אנחנו מדינה דמוקרטית, זה לא, אין פה, הבעיה פה היא לא, אנחנו לא מנסים גם להשתיק אנשים בניגוד לזכויות הדמוקרטיות שלהם, כן? אבל מי שחותם צריך לדעת, שכשהוא חותם על דברים, אז אנשים גם שומעים ומבינים מה דעותיו, כן? זה חלק מהעניין. אבל כשכל אחד יחתום על מה שהוא רוצה, אבל אתה לא יכול לרתום את הזהות הממסדית שלך, במיוחד אם אתה עובד עבור מוסדות לאומיים, ולחתום בשם הזהות הממסדית שלך. זה פשוט אסור. אתם רואים שבארצות הברית זה מאוד ברור, ואצלנו זה לא כל כך ברור. זאת אומרת, כשיש נגיד אנשים, ואנחנו נראה את זה בשידור 400, עזבו את דגי הרקק. אבל כשיש אנשים שחותמים שהם נציגים של מוסדות לאומיים של מדינת ישראל, לא, עזבו אוניברסיטה העברית, אוניברסיטת תל אביב, יש פה בן אדם, חותם 400, שחותם בשם היותו ראש האקדמיה הלאומית של מדינת ישראל, לאומית, רבותיי, לאומית. אין איזה יועץ משפטי שיגיד לו, חביבי, תשמע, הגזמת? אתה לא יכול לעשות דברים כאלה, וזה אסור, זה באמת אסור. אבל אצלנו כאן הכל מותר, כשזה נוגע לחורבן המדינה, הכל מותר. עד כמה, לאיזה עוד תאומות נגיע? בכל מקרה, בוא נראה אריאל הגרוס, דוד ארנאו, בלה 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 בלה. בוא נסה להגיע לשמות קצת מעניינים. בוא נראה.
שנייה אחת. שוב, כמובן, השמות הם, אין פה יותר מדי מרוקאים ברשימה הזאת. בכלל באקדמיה הישראלית אין יותר מדי, כן, צ'חצ'חים. אבל אתם יכולים לראות שאפשר להיות ארס עם שם כמו רוקם, אוקיי? או שם כמו, לא יודע מה, אבינועם. אוקיי? לא חייב להיות רק אמזלג. זה ארסי מסוג חדש. בכל מקרה, 244, חותמת 244, אתם רואים, יש לנו פה רשימה מאוד ארוכה של כל מיני, הרבה מאוד גם אנשים מהנחר וכולי, אבל יש לנו, הגענו לאנג'לה גודפרי גולדשטיין. עכשיו, היא כשלעצמה, היא לא הבעיה, כי זה הטיפוס, הפרופיל הקלאסי של מי שהיינו מצפים שיחתום על עצומה כזאת. אנחנו שוב, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו רוצים לחיות בעולם דמוקרטי, אנחנו רוצים לחיות בעולם שבו לאנשים כן מותר להגיד מה שהם חושבים, כן? אבל זה ברור שדעות שוליים אמורות להיות בשוליים. דעות אנרכיסטיות אמורות להיות דעות אנרכיסטיות. אבל כשאדם אנרכיסט חתום ליד ראש האקדמיה הלאומית למדע, זאת אומרת, אמור לי מי הם חבריך, ואומר לך מי אתה. זאת אומרת, זה שהיא נמצאת כאן, זה לא בעיה. אם היו אנשים כמוה וכדמותה, ואנחנו כבר נראה מי זאת האישה הזאת, אז בסדר, אז עוד עצומה של שמאל קיצוני. אבל כשהשמאל הקיצוני, הקיצוני ביותר, נמצא באותה כפיפה עם זוכי פרס ישראל, עם ראש האקדמיה הלאומית למדע, עם רקטורים לשעבר של האוניברסיטה, זה כבר אומר דרשני. כשאנשים האלה נמצאים יחד עם פעילי שמאל אנרכיסטי, זה כבר מסוכן. אנשים שנמצאים בלב הממסדים הלאומיים שלנו. זה ממש ממש מסוכן, חבר'ה, שימו לב. בוא נראה מי אותה אנג'לה. ושוב, אין לי בעיה איתה. כן, כי היא ממלאת את התפקיד שלה, היא עושה את עבודתה. כעיתונאית שמאל אנרכיסטית. אבל שוב, להיות באותה כפיפה עם דמות כזאת, וכשבחירי בחירי האקדמיה בישראל והממסד הישראלי, אנשים שאחראים על כל העולם האקדמיה הישראלי, זה כבר מטורף. אנג'לה גודפרי גולדשטיין, ג'הלין סולידריטי. Jahalin Solidarity aims to improve and develop Palestinian society targeted for transfer. זאת אומרת, היא מאשימה שמדינת ישראל הולכת אוטוטו לעשות טרנספר לפלסטינאים, זאת המטרה שלנו. שייך ג'רח. כן, היא אומרת, אולי הטראומה של השביעי באוקטובר תוביל את הישראלים להבין את הפשע שלהם בכיבוש וכו'. עכשיו, באיזה עיתונות היא כותבת? שימו לב. היא כותבת מאמרים, לא מעט דרך אגב. אתם רואים, היא כותבת בחירה פה, באתר שנקרא, The Electronic Intifada. כאילו, על מה הזה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים שאחת מהחותמות כאן ברשימה הזאת היא אישה שכותבת בעיתון שנקרא האינטיפאדה האלקטרונית. מה זה אינטיפאדה? אתם זוכרים מה זה אינטיפאדה? כי אני זוכר מה זה אינטיפאדה. אוקיי? אינטיפאדה זה הטרור הפלסטיני. אוקיי? היא טוענת שמסוק ישראלי ירה, הוא זה שירה ולא חמאס הרג את ה... נטבחים לא היא, אלא העיתון שבו היא כותבת, כן? The Electronic Intifada. הוא זה שהרג את האזרחים בשביעי באוקטובר ולא חמאס. אינטיפאדה, כן? אינטיפאדה.
אינטיפאדה בערבית, התנערות, התקוממות, התנועה אלימה בעולם הערבי. בישראל הרוב מזהים אינטיפאדה כתקופה אלימה מאופיינת במעשי טרור של הפלסטינאים נגד ישראל. שמעו, דרך אגב, המילה אינטיפאדה, למיטב ידיעתי בערבית, המשמעות שלה היא מינית. English. המילה אינטיפאדה היא משומשת גם לאורגזמה של בעלי חיים, גמלות, נעקות, כשכן, יש להם התעוררות מינית. רק אוכלוסייה פסיכופתית, כן, מבחינתם טרור ואורגזמה זה שני דברים שבאים ביחד, מבחינה אטימולוגית, כן? בכל מקרה, תבינו מה אני אומר לכם, אני מדבר אתכם פה על אישה, שאשכרה כותבת בעיתון שנקרא The Electronic Intifada, בלי בושה. עכשיו, החבר'ה האלה, אנשים הכי בכירים באקדמיה הישראלית, לא מגישים לא בנוח לשבת בכפיפה אחת עם אישה שעקרונית קוראת לאינטיפאדה? מה אני אגיד לכם? תשמעו, חבר'ה, זה באמת, זה דברים פסיכיים לגמרי, כאילו, אין לי כל כך מה להגיד. בואו נראה את הבא. פרופסור לילי קאן. בואו נראה איפה היא נמצאת פה ברשימה הזאת, כי תסלחו לי, אני עברתי קצת על הרשימה, כן? כי אנחנו לא רוצים לקרוא שם שם. לילי קאן. בואו נראה אותה. לילי, הנה, לילי קאן. חותמת מספר 218. לילי קאן, Head of Department, Hebrew and Jewish Studies, University College, London. אדם די בכיר, כן? ראש מחלקה בלונדון, אמנם לא אוניברסיטת לונדון, University College, אבל בוא נראה אותה. Professor of Hebrew and Jewish Languages. פרופסור קאן, and so on, חוקרת בלשנות, כן, תבינו, ראש מחלקה זה דבר די בכיר. רביני קיבו, יידיש, וכו', וגם לטענתה ישראל היא מדינת אפרטייד. ושוב, זה עוד סוג של משובטים. Early 20th century Eastern Europe, כנראה יש פה גם איזה הולוקוסט איפשהו, מן הסתם גם גרמניה תופיע איפשהו בדברים שלה וכו'. סמדר בר נתן. גם חתומה פה, סמדר בר נתן, בואו נראה אותה. סמדר בר נתן, PhD, אוקיי? ושוב אני אומר, לאנשים יש את הזכות להביע את דעתם, אבל אמור לי מי הם חבריך, ואומר לך מי אתה, אוקיי? הבעיה היא לא שהיא חותמת, כל אחד יכול לחתום על מה שהוא רוצה, אבל החיבור הזה, בין אנשים מאוד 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 מסוימים לבין צמרת האקדמיה בישראל, זה דבר ממש ממש בעייתי. תשימו לב, מי זאת סמדר בר נתן? אני אולי נוכל למצוא תמונה שלה. אתם חייבים להבין איזה קליקות נוצרות כאן, איזה שילוב של כוח בתוך מדינת ישראל נוצר כאן שסביב אנשים, קולקטיב של אנשים, שבזמן מלחמה, זה לא בן אדם אחד או שניים, זה לא שמאל קיצוני, זה כן שמאל קיצוני, זה קיצוני מאוד, אבל זה כבר לא קיצוני אם זה כזאת כמות של אנשים, שממומנים על ידי גורמים זרים, זה הפרנסה שלהם, ומהנחר מפעילים אותם בשביל להרחיב את מדינת ישראל. סמדר בר נתן היא עורכת דין ישראלית העוסקת בזכויות אדם ובמשפט פוליטי, משפט פלילי וציבורי ובנושאים פמיניסטיים. פעילותה הביאה לבחירתה פעמיים כאחת הנשים המשפיעות בישראל על ידי המגזינים גלובס ופורבס.
ועוררה כתיבה אקדמית בנושאים אלה. זאת אומרת, תבינו חבר'ה, אנחנו מדברים כאן על אישה שאחרי השביעי באוקטובר עדיין קוראת לישראל מדינת אפרטייד וקוראת להסרת הכיבוש מעזה. זאת אומרת, שחרור חופשי של כל תושבי עזה, כולל חמאס כנראה, לתוך שטח מדינת ישראל, או לתוך לא יודע לאן, מהים עד הירדן. ותשימו לב את עוצמת ההשפעה של האישה הזאת. המגזינים גלובס ופורבס בחרו בה כאחת הנשים המשפיעות בישראל. מה אתם מבינים מזה? אוקיי? תבינו, עם אדם עם תפיסות עולם כאלה, שהיא אחת האנשים המשפיעים ביותר בישראל, תבינו את ההשלכות של זה על המקום שאנחנו חיים בו. אוקיי? היא הייתה סטאג'רית במשרד של עורך הדין אביגדור פלדמן. אוקיי? אחד מעורכי הדין החזקים במדינה. אוקיי? בשנת 2001 היא הקימה משרד עצמאי בתל אביב. היא כיהנה כיושב ראש הוועדה למעמד האישה בלשכת עורכי הדין. בשנת 2005 נבחרה כאחת מ-50 הנשים המשפיעות בישראל על ידי מגזין Lady Globes. שזה 2005, ומאז זה הקטן וגדול יהיה, כן? זה אנשים כאלה לא מאבדים השפעה. היא הדליקה מסועה בטקס של תנועת יש גבול. הוותיקות בתנועת הסרבנות בישראל. שוב, בשנת 2007 צוינה כאחת מ-50 הנשים המשפיעות בישראל על ידי מגזין פורבס. פועלה המשפטי. היא הצגה את טלי פחימה. אוקיי? טלי פחימה, כן? אתם רואים, כחלק מהמאבק הפמיניסטי שלה. היא הייתה עורכת הדין של טלי פחימה. מי זאת טלי פחימה? אני רק מזכיר לכם. היא הייתה פעילה יחד עם זכריה זביידי בג'נין. אתם זוכרים את זביידי? מפקד גדודי חללי אל-אקצה בג'נין. אוקיי? האם היה להם קשר רומנטי? אני לא יודע. לא יודע. כן? לא זוכר בכלל את הפרטים. פחימה סייעה לזביידי בתרגום מסמך צבאי בעברית שסווג סודי ביותר שנפל לידו. זכריה זביידי. מה אותו? איך הוא... זביידי נשוי ואב לבן לבת ובן. הוא עדיין... הכל שוקרן אצלו, הכל טוב. הכל סבבה. זה זכריה זביידי. לפני כמה זמן... לפני כמה זמן הוא... זה אחד מאלה שברחו מהכלא, נכון? לא מזמן. זה זכריה. כן? אז טלי פחימה סייעה לבן אדם הזה. אוקיי? זה ארכי מחבל לבן אדם הזה, כן? זכריה זביידי. נחשד שרצח ישראלים בביצוע פעולות טרור, ושהיה חי בין השאר גם לפיגוע בסניף הליכוד בבית שאן בנובמבר 2002, בו נרצחו 6 אנשים. בגיוס מחבלים מתאבדים ובתכנון פיגועים הכוללים הנחת מטעני חבלה, ובניסיונות פגיעה רבים באזרחים ישראלים. אוקיי? אדם וחד מבוקש. עכשיו הוא כבר לא מבוקש כי הוא בכלא למיטב זיכרון, לא יודע כמה הם האנשים האלה יכולים להיות בכלא, לא בכלא. בקיצור, היא הייתה, הצגה את טלי פחימה. טלי פחימה נעצרה במעצר מנהלי ונשמע בסיוע לאויב, ושקשריה עם המבוקש זכריה זביידי במחנה הפליטים ג'נין. היא נשפטה ובמסגרת עסקת טיעון, נגזר עליה מאסר ל3 שנים. מי הייתה עורכת הדין שלה? סמדר בר נתן, שחותמת עכשיו שישראל היא מדינת אפרטייד ואחת הנשים המשפיעות בישראל. ואתם רואים? זה מין קליקה כזאת. רקטורים, ראשי חוגים, בארץ ובנחר, ראש הקרן החדשה לישראל, ראש האקדמיה הלאומית למדע, בקיצור. את מי עוד היא הצגה? שבועי חיזבאללה. לוחמי חיזבאללה שנשבו על ידי ישראל במהלך מלחמת לבנון השנייה והועמדו לדין. במסגרת המשפט טענו למעמד של שבועי מלחמה. השבועים הוחזרו ללבנון במסגרת חילופי שבועים בטרם סיום משפטם.
כתבה את דוח משפט ללא גבולות, בנושא בית המשפט הצבאי לנוער. מה זה בית משפט צבאי לנוער? בית משפט צבאי לנוער זה אומר שאם מחבל הוא בן 16 ורצח יהודי, אז הוא ישפט בבית משפט צבאי לנוער. והיא קוראת לזה משפט ללא גבולות. סמדר בר נתן עוסקת בפרויקטים בתחום זכויות האדם ובכתיבת דוחות בתחום זה עבור ארגונים שונים, דוגמת הוועד נגד עינויים, עדלה ומחסום וואץ'. בשנת 2008 הובילה תוכנית השתלמות לעורכי דין פלסטינאים המייצגים בבתי המשפט הצבאיים בשטחים, ובמסגרתה ערכה ספר מקורות הכולל את הדין החל בבתי משפט אלו. יזמה ומובילה יחד עם רעלה מזלי את פרויקט האקדח על שולחן המטבח, התובן להפסיק נטילת כלי נשק על ידי מאבטחים לביתם, על מנת למנוע רצח ואלימות כלפי נשים. בנתן חברת ההנהלה הציבורית של בצלם. זאת אומרת, היא מסוג האנשים שבגללם, נגיד לכיתות כוננות, אין נשק. זאת אומרת, האוכלוסייה הישראלית מסוכנת שיהיה בידי הנשק, בגלל אלימות כנגד נשים, ולכן ליהודים אסור שיהיה נשק. ביישובים הערבים יש נשק בלי סוף. כן? טיעון דומה דרך אגב, שמענו ממרב מיכאלי, לפי למיטב הבנתי, היא טענה, עכשיו כשרצו לשחרר נשק לאנשים, שיהיה נשק לאנשים בשביל להגן על עצמם, הטיעון שלה היה שזה יופנה לאלימות כנגד נשים. אתה אומר, הגברת מיכאלי, מה מפריע לך להוציא נשק? אף אחד לא אמר שזה נשק לגברים בלבד, כן? יכולות להיות גם מאבטחות דרך אגב, ויכולות להיות גם נשים נושאות נשק, אבל זה עוד לא חלחל לתודעה של האנשים האלה. בוא נראה עוד תופעה. כן? אנחנו עוד לא באקדמיה כל כך, אבל אנחנו בפריפריה, כן? יש לנו את הרבנית הראשונה פה ברשימה. רבי דבורה קולדוני. חותמת מספר 264. Teacher and Ritualist, Amherst, MA. בוא נראה אותה. גם דמות מאוד מעניינת. Rabbi Deborah is a veteran of several social justice movements, bringing a spiritual perspective and activist passion to racial and economic justice, women's environmental peace, and LGBTQI plus causes since 1980. אז היא רבנית שפעילה בכל מיני עניינים של זכויות אדם. LGBTQ, אני יודע מה זה. I plus, אין לי מושג מה זה. עכשיו, היא מאוד מעניינת כי היא עושה תקסים ל-Black Lives Matter. שימו לב איזה מטורף זה. Producing a queer clergy for Black Lives Matter's conference. זה באמת, you can't make this shit up, אוקיי? Okay? היא מספקת שירותי דת רבניים לכנסים של Black Lives Matter. לא, כאילו, seriously. כאילו, אני יכול להכיל המון, המון, אבל כאילו, ושוב, אין לי ביקורת שכל אחד יעשה מה שבא לו, אבל לדעת שהדברים האלה קיימים בעולם, זה באמת מנפלאות הבורא. דברים כאלה, מין שעטנז כזה, הזוי. דרך אגב, איפה כבר כן ראינו את Black Lives Matter, משתרבבים לנו כאן? שימו לב! בדף הבית! של האלפנט אין דה רום. ואתם רוצים שאני אגדיל לכם את זה? בואו נגדיל לכם את זה. הזדהות עם Black Lives Matter. אוקיי? שימו לב. אוקיי? Jews for Justice זה... בואו נגדיל את את הדבר הזה. שתוכלו לראות. אתם רואים זאת הכרזה. עכשיו שימו לב בפינה התחתונה, השמאלית התחתונה, בואו נגדיל את זה, נחתוך את זה כאן, ונעשה שקף חדש, שתוכלו לראות יותר טוב. וואלה יופי. מה אני רואה כאן? Black Lives Matter. אוקיי? שזה בעיניי טיפה פסיכי. אוקיי? שימו לב. Black Lives Matter. בוא נראה.
Black Lives Matter. אתם רואים את זה? זאת אומרת, מה הכרזה של עצומת הפיל שבחדר אמרה לנו? בעצם כל מי שחתם עליה הוא גם מזדהה עם Black Lives Matter. כביכול זה עניין ציבורי, שהפיל שבחדר דוחק הצידה ואף אחד לא רוצה לדבר על זה. כל התנועות השונות מתעסקים בזוטות, ולא מתעסקים בפיל שבחדר, שזה הכיבוש הכיבוש הישראלי בפלסטין. מדהים. מדהים. אז איך חתמו ראשי חוגים, רקטורים לשעבר, כאילו, seriously? כאילו, what the heck? What the heck? טוב, בואו נחזור לענייננו. טוב, אז אותה ראינו, את הגברת המרתקת הזאת, רבת הפעלים, כן? באמת. באמת מדהים. וכמובן, כמובן ישראל היא מדינת אפרטהייד. ושוב, אני לא שופט אף אחד, אני לא אומר לאנשים במה להאמין, במה לא להאמין. בוא נראה אותה, היא חותמת מה? לואיז בית לחם. לואיז. איך היא כותבת את השם שלה? למה אני לא מוצא אותה עכשיו? בוא נראה. היא חתומה פעמיים. למה היא חתומה פעמיים? מוזר, שנייה. פרופסור לואיז בית לחם, Head of the Program in Cultural Studies, the Hebrew University of Jerusalem. משום מה קפצנו כאן על 2275, החותמת 2275, אבל אל תדאגו, אנחנו נעשה את הדברים לפי הסדר, אבל משום מה זכור לי שראיתי אותה גם לפני. כי היא חתומה כנראה פעמיים. טוב, בכל מקרה בואו נראה, מי היא? שוב, האוניברסיטה העברית בירושלים, English Department, the Faculty of Humanities. לואיז בית לחם is Golda Meir Fellow, an associate professor in the English department and incoming chair of the program of cultural studies in the university, Hebrew University of Jerusalem. זאת אומרת, ראש התוכנית ללימודי תרבות באוניברסיטה העברית בירושלים. זה תפקיד בכיר. עכשיו, תשימו לב, המחקר שלה עוסק באפרטייד. ספרות האפרטייד. אפרטייד בדרום אפריקה, ומאשימה את ישראל באפרטייד. בית לחם has held research fellowships from the Henry S. Truman Institute of the Advancement of Peace at the Hebrew University of Jerusalem, and served on the academic committee of the institute. אוקיי? דרך אגב, מכון טרומן יש טענות מאוד חמורות לגביו, על הפעילות שלו במדינת ישראל, זה אחד מהאימא ואבא של הקרנות, הקרנות הזרות שפועלות פה, ואתם יכולים לראות את הזהות של האנשים שמקודמים על ידי הקרנות האלה. עכשיו תבינו, אנחנו במקור במדינת ישראל, אני מאמין, רוב אזרחי מדינת ישראל, כשהם חושבים על אקדמיה, הם אומרים, אנחנו משקיעים במוסד הזה בשביל מדע, מדע אמיתי, מדע כמו מתמטיקה, כמו פיזיקה, כמו מדעי מחשב, דברים מהסוג הזה. וזה מה שהמיסים שלנו אומרים ללכת ולשלם. וגם היסטוריה זה מדע, גם, כן? אבל כשהגולם קם על יוצרו, ודברים שהם אומרים להיות מאוד בפריפריה של האקדמיה, אם בכלל, שכן, של כל מיני האשמות הזויות וסערויות של ישראל באפרטייד, בג'נוסייד וביצירת שואה וכו', וזה כבר הופך להיות חלק ההרי של האקדמיה, והמדע האמיתי נדחק הצידה, חבר'ה, לא על זה חתמנו. לא לזה הסכמנו. שנייה אחת.
ולכן אנחנו צריכים להתחיל להעביר ביקורת אמיתית על מה נעשה בממסדים שלנו. האם הממסדים שלנו יצאו מאיזון, והם כבר לא משרתים את המטרה שלשמה הקמנו אותם? צריך לבדוק את הדברים. ואי אפשר שממסדים לא יעמדו לשום ביקורת. זה לא ייתכן. וזה לא ייתכן שהם יעמדו רק לביקורת פנימית של אנשים מאותה קאט שממליכים אחד את השני להיות ראשי חוגים, פרופסורים וכו'. ומוצאים, כמו בקן הקוקייה, את מה שבאמת אמור להיות באקדמיה. בוא נמשיך. נראה עוד דמויות. שמר קונץ יואב. אנחנו שומרים את the best for last, מה שנקרא. בוא נראה אותו. הוא כמובן יהודי, אבל נמצא איפשהו ב... הנה. יואב שמר קונץ. שוב, למה אני רואה פה 460? זה קופץ לי ככה, זה מוזר. University of Strasbourg, political scientist. בוא נראה מה הרעיונות שלו. שוב פעם, Israel Palestine, זה עוד אחד מהמשובטים. Toward shared land, רוצה אדמה משותפת, זאת אומרת מדינה אחת, ישראלית פלסטינאית. זה אנשים. Global governance, ממשלה גלובלית. בקיצור, זה כל מיני חזונות משיחיים, סעוריים ומאוד מאוד מאוד מסוכנים. אוקיי, עכשיו שמרנו את שני התותחים הגדולים לסוף. יש לנו כאן אדם שנקרא יצחק נבו. פרופסור יצחק נבו. אוקיי. מה קרה לסדר של הרשימה? יכול להיות שהשתנתה בימים האחרונים? הנה, תראו. הסדר השתנה. הסדר של השביעי באוקטובר זה לא אותו הסדר המקורי. בגלל זה כל הקפיצות שלנו. הנה, אתם רואים? יואב שמר קונץ ברשימה החדשה נמצא בשם 203. אבל ברשימה החדשה הוא התעדכן. זה בגלל זה הסדר שלי השתנה. אתם שמים לב, הנה, נגיד פרופסור יצחק ינאי הוא שם 294. בעוד שפה הוא שם 40. מה זה מעניין מאוד. טוב, בכל מקרה לא משנה כרגע למה הסדר השתנה, כנראה הם סידרו את זה לפי איזה מפתח שונה. אבל בוא נראה מי זה החברמן הזה. פרופסור יצחק נבו, בן גוריון, יוניברסיטי. בוא נראה את האקזמפלר הזה. וזה באמת שמרנו את הטובים לסוף. כן, כמו יבול ש מכון ון ליר במחלקה לפילוסופיה. בוא נראה מי זה הבן אדם. זה פרופסור יצחק נבו. שוב פעם, אני מזכיר שהיום בשידור לא היה לנו באמת מרוקאי אחד לרפואה. Secure connection. טוב, בסדר. הבנו מי זה הבן אדם. בואו נראה, עליו יש אם תרצו. מי שזוכה לאם תרצו בקליקה הזאת של תומכי ה-BDS, מחריבי ישראל מתוכנו, זה אומר שהוא הגיע למעמד גבוה, כן? זה יכול לטפוח לעצמו לשכם. מחלקה לפילוסופיה באוניברסיטת בן גוריון. בוא נראה על פועלו של האיש. Know the professor. Declared he is willing to work together with BDS activists. זאת אומרת, הציר שהוא רוצה לעבוד יחד עם תומכי BDS. בוא נראה את המקור לזה. אולי זה שלוש דווקא. לא, אנחנו כבר נראה את זה. בכל מקרה,
signed a petition urging the Spanish parliament to recognize a Palestinian state. זאת אומרת, הוא קרא לממשלת ספרד להכיר בקיומה של מדינה פלסטינאית. איזה מדינה פלסטינאית? איפה? איפה אמורה להיות המדינה הפלסטינאית הזאת? ברמלה או בעזה? מי יהיה ראש הממשלה שלה? אבו מאזן או אסמאעיל הנייה? שאלות כבדות משקל, כן? אבל יש פה כבר, כן? עוגה חמה בתנור, חצי אפויה, אבל כבר אפשר לעשות מדינה פלסטינאית. זה שהם רוצים להרוג אחד את השני, זה לא משנה. העיקר שהם רוצים להרוג אותנו, זה כבר מספיק לו. Signed an open letter calling on the German government to reject the resolution equating BDS with anti-Semitism. זה כבר ראינו, יש לנו כמה מהחברי לייצים שראינו שכבר חתמו על העצומה הזאת. מה אומרת העצומה? שממשלת גרמניה התכנסה ורצה להוציא מחוץ לחוק תנועות ה-BDS. הגרמנים בעצמם רצו ש-BDS יהיה ייחשב כקריאה לאנטישמיות, שזה דבר שהוא בלתי חוקי בגרמניה, ובכך לאסור את תנועת ה-BDS. מה עשו המלשינים האלה? מתוך האקדמיה הישראלית. זה משהו לא נורמלי. אנשים שהם אקדמיים, קוראים לחרם על הקולגות שלהם, כן? והלכו ופנו לממשלת גרמניה, בדרישה להסיר מסדר היום את הצעת החוק הזאת. זאת אומרת, לתת תוקף חוקי ל-BDS. משהו פסיכי לגמרי. זאת אומרת, אתה יושב באוניברסיטת, אין יותר ברור מזה, מאשר המשל של אותו פסיכי, שיושב בספינה שיש עליה מיליון של אנשים, ועושה חור בספינה. אומרים לו, מה אתה עושה? אני עושה חור במקום שלי. מטורף. The letter also urged Germany to continue funding organization, including pro-BDS NGOs, that peacefully challenge the Israeli occupation and expose severe violations of international law. זאת אומרת, המכתב הזה לא הספיק להם שהם הפצירו בגרמניה לא לעשור ולהוציא מחוץ לחוק את ה-BDS, אלא גם דרשו מגרמניה להמשיך לממן ארגוני BDS, בגלל שזה ארגונים שמתנגדים לכיבוש באופן, בדרכי שלום. זה פסיכי לגמרי. זאת אומרת, הבן אדם הזה קורא להחרמת הקולגות שלו בדרכי שלום. יש מדינה בעולם שמאפשרת דבר כזה? אתם מעלים על דעתכם שפרופסור אמריקאי מתוך ארצות הברית יקרא להחרמת מוסדות אמריקאים, להחרמת הרווארד? הוא יהיה, אין דבר כזה, רק אצלנו יכול להיות דבר כזה. Signed a petition urging international pressure on Israel and accusing it of killing and wounding of human beings who are exercising their elementary right to claim political freedom. זאת אומרת, כשאנחנו הורגים, נגיד, מחבלים, אנחנו בעצם הורגים אותם בניגוד לזכות הבסיסית שלהם לרצות חופש פוליטי, בזה שהם יהרגו אותנו, כן? Signed a petition in support of anti-Semitic British Labour Party leader Jeremy Corbyn and of ending the occupation and blockade of Gaza. הוא חתם על עצומה שתומכת בג'רמי קורבין, אני כבר אזכיר לכם מי זה, ובדרישה להסיר את המצור מעל עזה. שמעו חבר'ה, זה, אתם מבינים שזה פסיכי, כן? אתם זוכרים מה זה עשתה לנו בשביעי באוקטובר, כשלא הוסר כל המצור מהם, אלא רק פריצה קטנה בגדר. אתם זוכרים מה קרה? אני זוכר מה קרה, זה לא היה כל כך מזמן. אונס, רצח, תינוקות בתנור, עריפת ראשים. הבן אדם מתוך אוניברסיטת בן גוריון, קורא להסרת המצור בעזה. מי זה ג'רמי קורבין? בוא אני אזכיר לכם. ג'רמי קורבין היה ראש הלייבור עד לא מזמן, עכשיו העיפו אותו מכל מקום, כי הוא תומך במה? תומך בחמאס. אוקיי? הוא סירב בתוקף לקרוא לחמאס ארגון טרור, בכמה רעיונות איתו. אוקיי? עכשיו שטבעו אותו, הוא קורא לחמאס ארגון טרור. אתם רואים. זה ג'רמי קורבין. וזה הפרופסור נבו הזה, שהוא סתם, הוא לא איזה אלברט איינשטיין. והייתי בוחר. סתם, פילוסופיה.
זה אנשים שהפכו אותנו לשטן? Is it possible to have a rash? You can't, can you? Is it possible? Come on, answer that question. You can't, can you? You answer it. No, it's my show, you answer my question. Are Hamas a terror group? Listen, can I... Are they a terror group? Piers, can we go through what ought to be happening? Just answer my question. Why do you think... Are Hamas a terror group? ...in the world are calling for a ceasefire? Are Hamas a terror group? Come on, answer that. Answer me. No, it's not your show. You've got so many opinions. Why should I answer yours when you won't answer mine? Why do you give out your opinions all day and every day? Are Hamas... And you don't like it when somebody pushes it back on you? Are Hamas a terror group? Yes or no? You won't like it when somebody pushes it back on you. What I've said is... I've asked you two questions. Should Hamas stay in power and are they a terror group? You're refusing to answer either. Of them. That is very telling. And you wonder, it's not very telling. And you wonder why people think you had a problem with Jewish people. It's not very telling at all. Right? What is very telling is your inability to keep quiet for 30 seconds to allow anybody to answer a question. On my show, I ask people questions. You shout at people. Normally, they answer them. You shout at people. No, no, only when they won't answer the question. No, you shout at people all the time. You've deliberately not answered my question. Piers, I've explained to you how to get rid of a mess. Are they a terror group, Len? Of course, the Thank terror... Thank you. Why can't you say that? Hang on. You've answered it. אוקיי, תבינו מה אני אומר לכם. הג'רמי קורבין הזה הוא אחד מגדולי האנטישמים בזמננו. אוקיי? כל הפגנה למען פלסטין, אחרי השביעי באוקטובר, הבן אדם הזה נמצא בה. תשימו לב, זה ג'רמי קורבין. החבר של פרופסור נבו. עכשיו, תארו לעצמכם הייתם קוראים בספרי ההיסטוריה שבשנת 1932 היו פרופסורים יהודים שתמכו בהיטלר. מה הייתם חושבים על זה? מה הייתם חושבים על זה? ב-1932 לא הייתה מדינה, אנשים האלה ישבו בברלין. הייתם מעלים על דעתכם שהייתם קוראים שבשנת 1932 היו פרופסורים ישראלים שתמכו בהיטלר? הייתם אומרים, העם הזה משוגע. זה בדיוק מה שיש לנו כאן. תשימו לב. As distant struggles become shared sorrows. Ripples from the Israel-Hamas conflict feeling closer than ever in the largest protest since last weekend's atrocities. We are all Palestinians! Thousands of pro-Palestinian supporters marched to Whitehall in London, all we spoke to wanting the same thing, an immediate ceasefire. Katie's Jewish. She's traveled from Hastings to be here. Palestinians have been screaming for decades about this and no one was listening. And in our silence, they experience violence on a daily basis. I'm speechless. Naramain says people in Gaza shouldn't be punished. It's appalling. What happened last Saturday makes me feel I was shocked. Really shocked. But what I'm seeing now is just war crime from Israel. 1, 2, 3, 4! In other UK cities, protesters also made their voices heard. A police presence in each. And in London, 1,000 extra officers on the streets. The language used around this conflict is so important, and the police have been extremely careful in their wording, describing themselves as independent and impartial as a service. However, they've also warned that anyone showing any support to any terrorist organizations will be arrested. While mostly a peaceful protest, there were disagreements in the crowds, where Sky News witnessed a man. שימו לב, אתם יודעים מה זה הדגל הירוק הזה? אתם מבינים מה זה הדגל הירוק הזה? הדגל הירוק הזה זה דגל חמאס, רבותיי. מנופף בסוד, יחסית, מוצנע, בהפגנות בלונדון. ומי עומד בראש ההפגנה הזאת? תכף תראו. Appearing to hold a Hamas flag. On stage nearby calls for the UK government to intervene. Let's hear it from the people of the West Bank. מזהים את האיש? זה ג'רמי קורבין. וזה החבר של פרופסור נבו. עכשיו תבינו, מאיפה לאנשים האלה שתקוח? אתה רוצה לך שכל בן אדם בהפגנה הזאת היה נותן דולר. והדולר הזה נאספים לאיזה קרן, הקרן למען פלסטין בזכויות אדם וכו', ומגיע כמענק מחקר לפרופסור נבו. ומה מענק המחקר הזה חיים גם עוד אנשים שם באוניברסיטה. בגלל זה כל כך קשה להזיז את החבר'ה האלה. אבל כתוב בגמרא, שאפילו חמור הוא לא יהיה מטומטם מספיק בשביל לעשות עסקה שיצילו קו שעורים, בשביל שאחר כך יהיה אפשר לערוף לו את הראש.
אפילו חמור לא מוכן לעסקה כזאת. אבל יש כאן אנשים אצלנו שהם כנראה יותר גרועים מחמורים. שימו לב, זה ג'רמי קורבין. The people of Gaza, for the people of the refugee camps, and say very bluntly to our political leaders in this country, do not condone war crimes. מה אתם רואים מאחוריו? מה אתם רואים מאחוריו? דגל פלסטין, end the violence and apartheid. זה מה שכתוב לו מאחוריו. איפה שמעתי את המילים האלה? end the violence and apartheid and the occupation. זה מוכר לי, מצצה לי מוכר, בוא נראה. אחרי השביעי באוקטובר, מה הם כתבו לנו כאן? And the violent oppression of the Palestinian people, apartheid, and occupation. זה דף המסרים של הפיל שבחדר, רבותיי. זה מה שכתוב שם על דגל פלסטין. שימו לב, מאחורי ג'רמי קורבין. And the violent oppression, apartheid, and occupation. שימו לב, and the violence, and the apartheid, and the occupation. שמעתי את המילים האלה כבר איפשהו. ואתם רואים שזה נראה קצת אחר, כש-2800 חננו את אשכנזים, חותמים את השמות שלהם על זה, ואתם רואים איך זה נראה, כשמגדילים את זה, שמים את המיקרוסקופ על הדבר הזה, ומסתכלים על זה בזכוכית מגדלת. כשמסתכלים על איך זה נראה בלונדון, פתאום רואים את כל המיקרובים, מיליונים של מיקרובים שם בלונדון, מחריבים את לונדון. זה נראה קצת אחרת, נכון? Country, do not condone war crimes. With the Palestinian ambassador thanking protesters. Even now, when we feel isolated, abandoned, that's... מעניין, זה שגריר פלסטין בלונדון, חסם זומלוט. עכשיו, הוא שגריר פלסטין לא מטעם חמאס, הוא מטעם אבו מאזן. כן? זה מעניין מאוד, הפרוצדורה. How many of you are prepared to come out in support of Palestine, of justice, in support of law, in support of what is right, in support of peace? Make your voices heard. With more protests planned, there's momentum on both sides. All of Gazans are humans like you. A conflict continues. Free Gaza, גם את זה ראינו אחרי השביעי באוקטובר, אתם זוכרים? Keeping Gaza's 2 million Palestinians under siege for 16 years. כן? כחלק מהסיבות לטבח בשביעי באוקטובר. Going to resonate far beyond its original borders. Adele Robinson, Sky News. אוקיי, בקיצור, ושימו לב שעדיין לא ראינו את כל פעלה ומעלליו של פרופסור נבו. Signed a petition accusing Israel of harming the academic freedom of Palestinians. אנחנו לא נותנים להם חופש אקדמי. The petition was used by a pro-boycott organization to vindicate its campaign for the institutional boycott of the Israeli Academy. בקיצור, הוא טען שאנחנו מקבילים את החופש האקדמי של הפלסטינאים באקדמיה הפלסטינית. אני רק מזכיר לכם שכבר ראינו את הסיפור הזה עם מימד ברגותי, ואנחנו עוד נחזור אליו. מימד ברגותי. כן, את הנאום המפורסם של פרופסור ברגותי, האסטרופיזיקאי הפלסטיני הדגול. מה עושים באוניברסיטאות בעזה? בוא נזכר. בוא נראה את זה שוב פעם. وباجتهادكم على تطوير سلاح المقاومة فلسطين لن تتحرر بعد وكما قالها القائد بارك الله فيه الأخ الحبيب أبو عبيدة
בקיצור, אנחנו יכולים לראות איך מסתיים פה הנאום שלו, הוא מספר איך, איך, זה פרופסור באוניברסיטה פלסטינאית, שאחראי על מערך הטילים של חמאס. כן, בקיצור הם אומרים איך הם יקריבו את עצמם, איך הם ישחטו אותנו וכולי. זה, ככה נראית אוניברסיטה פלסטינאית. וזה אשים אותנו פרופסור נבו שאנחנו מגבילים את החופש האקדמי שלהם. הבנתם את הפסיכיות, הפסיכופתיות. בן אדם שרוצה להגביל את החופש האקדמי הישראלי על מחקרים במדינת ישראל, עלינו אין לו בעיה להטיל BDS, ועל תומכי חמאס באוניברסיטה הפלסטינית, אסור להגביל אותם, זה החופש האקדמי שלהם. פסיכופתי. Signed a petition in support and appreciation of students and lecturers who illegally refused to carry out their IDF service in Judah and Samaria. בסדר. Signed a petition advocating the release of terrorist supporter Darin Tatur, who was arrested and convicted for inciting violence and supporting a terrorist organization. זאת אומרת, הוא פעל לשחרורה של איזה מישהי, אני לא זוכר מי זאת, בוא נראה מי זאת, אם נוכל להיזכר. וואי וואי וואי. דארין טאטור. היא משוררת, משוררת ישראלית פלסטינאית, שהוא אשמה בעידוד לאלימות. פרסמה את השירים שלה בפייסבוק וביוטיוב. בואו נראה. The rest of the indictment relates to three Facebook publications. בואו נראה מה המעללים שלה ומי פרופסור נבו פעל להוציא מהכלא, כי בסך הכל משוררת, לוחמת חופש. היא כתבה שיר שנקרא Resist My People Resist Them, עם שירים מאחורה של כל מיני פעולות אינטיפאדה. בנוסף, היא פרסמה תמונה של מחבלת שירו בה אחרי ניסיון פיגוע. A profile picture with the Arabic writing Anna El Shahid El Jai. אני השהידית הבאה. כן, זה סתם, זה מין, איך אומרים, סגנון לירי כזה, כן? היא לא מתכוונת באמת שהיד, כן? סתם. והיא פרסמה פוסט שקורא לג'יהאד איסלאמי ואינטיפאדה בגדה המערבית ואינטיפאדה בתוך הקו הירוק בשביל להגן על אל-אקצה. אוקיי? אז זה כמובן במסגרת חופש הדיבור, זה דבר לגיטימי לגמרי, כן, בוא נראה. כמה זמן היא קיבלה בכלא? 5 חודשים. ופרופסור נבו יצא מגדרו, איך את אלמת החמד הזאת, איך מייזים להכניס לכלא. אחרי שהיא קוראת לאינטיפאדה וג'יאד, ג'יאד, כנגד מדינת ישראל, בתוך גבולות הקו הירוק, כערבייה הישראלית. אם זה לא פסיכי, אני לא יודע מה כן, בוא נראה את העצומה שלו. נראה אם נוכל למצוא את זה. חיפה חופשית. 200 חותמים על עצומה לשחרור המשוררת דארין טאטור, משוררת. תראו איך זה. Poetry is not a crime. אז למה לעשות גם את המיינקאמפ? אולי נתחיל להדפיס את המיינקאמפ כספרות, אולי בכלל כמחקר, אם היטלר היה חי היום, בכלל לא הייתה לו בעיה. יכול לפרסם את המיינקאמפ תחת מענק מחקר לשלום, והוא אולי מקבל גם פרופסורה.
בואו נראה מי החותמים. דוד גרוסמן, א' ב' יהושע. לא יומן, הנה תראו איך אנחנו מגיעים, זה ממש דברי תורה כמו תענה, כן? בואו נראה את הרשימה הזאת, קיבלנו פה רשימה חדשה. דוד גרוסמן, א' ב' יהושע, פרופסור אבישי מרגליות, נורית פיילד אל חנן, כבר ראינו אותה, אריאל רישפלד, גם אותו ראינו. בואו נראה מי יש לנו כאן, אם יש לנו פה איזה שמות מעניינים. תראו איזה שמות, דוד גרוסמן. א' ב' יהושע. פלומבה. וכרגיל, אין פה מרוקאים יותר מדי, הפרופסור יהודה שנהב, אנחנו עוד נגיע אליו. נו, עוד רשימה. ענת מטר גם אותה ראינו. זה הכל אותם חבר'ה. כמו פעילות בצופים. הנה, פרופסור יצחק ינאי נבו. זה לענייננו כרגע. חלוס אינדוברת, איזה שמות יש לאנשים האלה. זה אנשים שנולדו להיות פרופסורים באוניברסיטה בישראל. הנה, עודד גולדרייך מיודענו. אנחנו עוד נגיע אליו גם. סנאית, סנאית גיסיס, גם אותה ראינו. אלון הראל כמובן. אנשים שאומרים להם, אנחנו רוצים לרצוח אתכם ואת המשפחות שלכם, לעשות לכם ג'יהאד ואינטיפאדה. זה שירים, פואטרי. וואלה, אנשים דפוקים בראש. אנחנו דפוקים בראש, אנחנו מסכימים לזה. הנה, תגידו, הבן אדם הזה נולד להיות פרופסור, זה לא משנה, גם אם הוא יחרבן על דף, הוא יהיה פרופסור. פרופסור קובי פטר, פטרזיאל. מה השם, מה זה השם הזה? פיוטר שמוגליקאיוב, אבל השם שלו זה פטיה פתח. כאילו זה גם שם, לא יודע, מהכנסייה הרוסית, וגם שם של פתח. לא יודע מה זה. שוב, יסלח לי, אבל זה האסוציאציות שיש לי, לא חז ושם שאני מאשים אותו בחברות בשום דבר. פשוט, שם לא שגרתי, אבל לא מכיר אותו, לא יודע מי. טוב. בקיצור, יש כאן כמה חותמים? 206 חותמים. כסף קטן לידינו, אנחנו מתעסקים ברשימה של 2800. טוב, בוא נחזור לנבו. מה איתו? Signed a petition calling to lift the siege on Gaza. להסיר את המצור מעל עזה. Organized a petition defending BDF promotion colleague נווה גורדון. נגיע גם אליו. בואו נראה. מתי הוא חתם על להסיר את המצור מעזה? כן, תבינו. להסיר את המצור מעזה, וואלה, זה אומר, הרי site not found, כבר לא מוצאים את זה. מה זה הסרת המצור מעזה? זה אומר שאת החור הקטן שהם עשו בגדר בשביעי באוקטובר, תארו לעצמכם שאנשים האלה רוצים שכל הגדר עם עזה תרד. תארו לעצמכם מה ההשלכות של דבר כזה. ואתם רואים, אנשים האלה אנשים מאוד חזקים בישראל. נווה גורדון, בוא נראה מי זה. וגם עליו יש אם תרצו. פרופסור אין אקדמי, כי זה פרופסור of international law and human rights at Queen Mary University of London. And rights on issues relating to the Israeli-Palestinian conflict and human rights. בעבר הוא היה באוניברסיטת בן גוריון. אבל כבר מהם נמאס להם ממנו, שלא נמאס מהם. והוא הלך ללונדון, Queen Mary University. כנראה גם מקבל משכורת הרבה יותר טובה כרגע. אני בטוח שהוא גם לא רעב ללחם גם פה. אוקיי, יפה מאוד, בואו נראה את האחרון שלנו. וזה שמרנו את the best for last. שימו לב, דניאל לוי. דניאל לוי, President, US Middle East Project. שימו לב איזה חברים יש פה. יש פה מצד אחד שמאל קיצוני, מהשוליים של השוליים, של כל מיני כתבות בעיתון אלקטרוניק אינטיפאדה וכל מיני מזה התחלנו. ועכשיו אנחנו מגיעים לחותם ה-297 ברשימה שלנו.
וזה דניאל לוי, שימו לב מי זה הבן אדם הזה. תשימו לב איזה ארגון, על מה אנחנו מדברים. President of the US Middle East Project. זה... זה, זה פרויקט על שאנשים הכי משפיעים בעולם חברים בו. אנחנו כבר נראה מי נמצא באינטרנשנל בורד של הדבר הזה. העולם החיצוני צריך לקחת, להוביל את ישראל חזרה מהחשיכה. ככה הוא אומר, הוא מצוטט ב-Irish Times, באוקטובר, ב-14 לאוקטובר 2023. לא יאומן כי יסופר. בוא נראה מי האנשים שחברים פה ונמצאים תחתיו, תחתיו. זאת אומרת, אני חושב שכרגע זה הבן אדם הבכיר ביותר שראינו פה ברשימה הזאת. ראינו את ראש הקרן החדשה לישראל, ראינו רקטורים לשעבר, ראינו את ראש האקדמיה, נראה עוד את ראש האקדמיה הישראלית, הלאומית בישראל. ראינו את, הוא זוכה פרס ישראל למיניהם וכולי. כל אלה זה כסף קטן ליד הבן אדם הזה. תשימו לב איזה ארגון הוא מנהל, ומי האנשים שנמצאים תחתיו. תחתיו, אוקיי? בואו נראה. About. איפה היה אפשר לראות את כל החברים בבת אחת? אולבוד, הנה. עמיעד בסיו. Founded Petrofac Resources International Limited. בואו נראה, זה חברת השקעות ענקית. Petrofac Resources. בואו נראה. אתם מבינים מה האינטרס של האנשים האלה להיות חברים ולחתום על הדברים האלה? 2800 איש, כשיש לכם אנשים כאלה שחותמים על הדברים. שימו לב, זה חברת על. The Future of Energy. תראו על איזה תאגיד אנחנו מדברים. תאגיד דלק ענקי, אנרגיה, בינלאומי, והוא נמצא תחת דניאל לוי, שחותם על זה שישראל היא מדינת אפרטהייד. זה רק אחד מהחברים. אנה פטרסון. Ambassador Peterson was the Assistant Secretary of Near Eastern and North African Affairs at the Department of State. אוקיי? Okay? שגרירת ארצות הברית למצרים, פקיסטן, קולומביה, אל סלוודור. לאחרונה היא פרשה מהקריירה שלה בתור שגרירה, ועכשיו היא חברה תחת דניאל לוי בארגון הזה. זה לא איזה ארגון קטן, אוקיי? זה וואחד דבר ענקי. צ'אק הגל. Secretary צ'אק הגל is currently on the board of trustees of RAND and a distinguished executive in residence את ג'ורג'טאון יוניברסיטי. קיצור, זה אנשים עם כוח פוליטי עצום, רבותיי, עצום, זה לא צחוק. זה דניאל לוי, זה ראש הארגון הזה. דניאל לוי is the president of the US Middle East Project, USMEP, which emphasizes the Palestine-Israel issue alongside regional conflicts, trends and geopolitics. זה דברים כבדים, רבותיי, כבדים מאוד. אוקיי, אפרים הלוי, אתם מכירים אותו? Ephraim Halevi is currently the chairman of the Israel National Center of Jewish History. He until recently served as the head of the Center of Strategic and Policy Studies. Hebrew University of Jerusalem. שימו לב, Ephraim Halevi. תבינו איזה אנשים נמצאים תחת הבן אדם הזה, והם כולם כפופים לבן אדם שטוען שמדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד. מי הוא עוד היה? אפרים הלוי הוא איש מודיעין ודיפלומט ישראלי יליד אנגליה, ראש המוסד התשיעי. כיהן גם כראש המועצה לביטחון לאומי. עכשיו תגידו לי, אם אתם מרגישים בנוח שאפרים הלוי כפוף לבן אדם שחותם על עצומה שישראל היא מדינת אפרטהייד. כן, ראש המוסד לשעבר. ראש המוסד לשעבר. בשנת 2009 הביע תמיכה במסע ומתן עם החמאס. בשנת 2011 הביע עמדה שהשגת נשק גרעיני על ידי איראן אינו מהווה יתרון אסטרטגי לאיראן על ישראל.
אלא מכשול קשה לאיראני בדומה למה שקרה בקוריאה הצפונית, שעברה בידוד בזירה הבינלאומית. בשלישי בנובמבר 2011, בכנס מחזור של בוגרי הפנימיות הצבאיות, הביע הלוי את עמדתו שהסכנה הקיומית על ישראל, יותר מהגרעין האיראני וכמובן יותר מחמאס, היא ההקצנה החרדית שמחשיכה את חיינו. והוסיף, התחנכתי בבני עקיבא, הכרתי דת ואמונה של מאור פנים. חברי כנסת מחו בחריפות על דבריו ובעקבות הסירה שקמה מתן הלוי דבריו. וכנס ביר שדבריו על איום קיומי נובעים מחששותיו לנוכח ההקצנה הדתית והתרת העולים מברית המועצות לשעבר, להם הוא מסויע להוכיח את יהדותם. באוקטובר 2012 הביע תמיכה במסע ומתן עם איראן. לאחר השלמת הסכם המעצמות על תוכנית הגרעין האיראנית, הביע בו הלוי תמיכה בנימוק שזוהי הדרך הטובה ביותר למנוע את התגרענותה של איראן. תפקידים בולטים, שגריר ישראל באיחוד האירופאי, ראש מרכז ססה למחקרים אסטרטגיים, נשיא התאחדות הסטודנטים בישראל, עורך הביטון סקירה בהוצאת קצין חינוך ראשי, פרשן מדיני בגלי צהל. תפקידים אקדמיים שלו, אמרנו כאמור, באוניברסיטה העברית. הנה, הלוי עומד בראש מרכז ססה למחקרים אסטרטגיים, הפועל באוניברסיטה העברית בירושלים, למין הקמתו בשנת 2003. מרכז ססה למחקרים אסטרטגיים הוא מכון מחקר פועל במסגרת בית הספר השף פדרמן למדיניות ציבורית וממשל באוניברסיטה העברית בירושלים. לראשו התמנה אפרים הלוי לשעבר ראש המוסד וראש המועצה לביטחון לאומי. המרכז הוקם רשמית בשנת 2003. עכשיו, שימו לב שהוא ראש המוסד הזה כבר 20 שנה. אין חילופים, אין רוטציות, אין ביקורת, אין שום דבר. זה אפרים הלוי. אנזו ויסקוזי. פטרוליום קומפני, גם חברת אנרגיה. פואד אמתי אל גהנים. שמן אוף דה פואד אל גהנים אין סנס גרופ אוף קומפניז, א מולטי אופרשנל בודי אוף קומפניז קונסיסטנט, consisting of number of fully independent divisions, גם אנרגיה, דלק. ג'ורג' אר סיילם, חולש על משרדי משפטים, משרדי עורכי דין בארצות הברית, כנראה מאוד מאוד בכירים. U.S. Department of Labor's Chief Legal Officer, he played key roles in the Reagan Bush 84, Bush Quayle 88 and Bush Cheney. זירו זירו קמפיינס, הוא בן אדם שמקורב למפלגה הרפובליקנית, אחד מאורחי הדין הבכירים שלהם במפלגות, בבחירות לנשיאות. גוליאנו אמטו, פרופסור אמטו is since 2013, a judge of the Italian Constitutional Court, שופט בכיר במערכת המשפט האיטלקית. חננה שראוי, היועצת של ערפאת, זוכרים אותה? מתי שמענו אותה בזמן האחרון? חזרה לכותרות. חנן השראוי, חנן השראוי, היא פוליטיקאית פלסטינאית ופעילה פוליטית פמיניסטית. השראוי היא האישה הראשונה שנבחרה לוועד המרכזי של אש"ף, והאישה הראשונה שנבחרה למועצה המחוקקת הפלסטינית. מה רשמנו ממנה בזמן האחרון? בראיון באוקטובר 2023 טענה השראוי כי חמאס אינו ארגון טרור, אלא גוף שיש לו זרוע מדינית וחברתית, וכי הוא מייצג 30% מהאוכלוסייה הפלסטינית. באותו הראיון הכחישה השראוי ביצוע פשעי מלחמה דוגמת אונס וקריטת ראשי תינוקות, והטענה שהראיות המצולמות למעשים מפוברקות. אין, קט השטן אנחנו מתעסקים פה, תשימו לב, מאיפה היא למדה את הראיונות הללו? אני מזכיר לכם שהיא למדה את זה מפלסטיניאן חמאס. כנראה קרא את הספר המעולה שכתבו אברהם סלע והקולגה שלו באוניברסיטת קולומביה. משם היא קיבלה את הרעיונות. זוכרים את זה? שאול משאל ואברהם סלע, the Palestinian חמאס. Shows that contrary to its violent image, חמאס, the Islamic resistant movement is essentially a social and political organization. בסדר, חנן השראוי מעודכנת במחקר האקדמי. חנן השראוי, חמאס.
בוא נראה, אולי נמצא את זה באנגלית. בעברית קשה למצוא את הדברים האלה, שלא רוצים שנדע. חנן אשראוי, חמאס. בוא נראה את הרעיון שלה. שימו לב, וכל האלה כפופים ל... זה ל... דניאל הלוי, איך קוראים לו? If and when Hamas is removed from the Gaza Strip in the next few days or weeks, what do you think will replace Hamas? What's the plan there? Do you think Hamas will be removed from the Gaza Strip? Do you know what Hamas is? Hamas is a big movement. Hamas has a military wing and has an armed wing. And Hamas has institutions. Hamas has government, which they, of course, shelled and destroyed, all the ministries. Hamas has a women's movement, has a student movement. כן, היא טוענת שחמאס יש זכויות נשים, ארגונים לזכויות נשים. למה הורידו את זה מהרשת שהיא אומרת את זה? שחמאס זה לא ארגון טרור. היא בעצם הכחישה וטענה שישראל פיברקה את הטענות על אונס, ועל הטענות על עריפת ראשים, שכל הוידאו של אלפי שעות עם ראשים, עשרות אלפי צילומים, של ראשים ערופים, זה הכל מפוברק. המצאנו את זה. וזאת יושבת בתת, תחת, אותו דניאל לוי, איך קוראים לו? דניאל לוי, שהוא חתם על העצומה הזאת. הרי זיגמן, גם פרופסור, ג'רי הירש, פילנטרופיה, לחדר בהימי, School of Economics, London School of Economics, International Peace Research Institute. בקיצור, הגענו לתותחים הכבדים פה, כן? Lee H. Hamilton, The Center of Congress at Indiana University, Italian Journalist, בקיצור, אנשים מאוד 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 רבי השפעה, מאוד. מורגן סטנלי, ריצ'רד איי דבס is an advisory director of מורגן סטנלי and member of its international advisory board. אתם יודעים מה זה מורגן סטנלי? מורגן סטנלי, global leader in financial services, זה אחד הארגונים הכלכליים החזקים בעולם. זה יושבת בוועדות הבחירות שלהם. תבינו, זה האנשים הכי רבי השפעה בעולם, אז תשימו לב ש... כשאומרים שהקדוש ברוך הוא זן, מביצי קינים ועד קרני רעמים, זה ממש פשוטו כמשמעות. אתם רואים? כולם? עם ישראל זן את כולם. מה היה אם לא היה ישראל בעולם? מה היו עושים כל האנשים האלה? מסכנים. צריכים למצוא לעצמם פרנסה מכובדת. אז הקדוש ברוך הוא זן מביצי קינים, כל מיני אינטיפאדה, אלקטרוניק אינטיפאדה, עד אתם רואים שואי עולם. אנשים הכי חזקים בעולם מבחינה פוליטית. USA Special Envoy for Iran, שגריר ישראל, שגריר ארצות הברית באיראן, רוברט מאלי. רולה ג'יבריל, acclaimed writer and journalist. סאמר קוהרי. סמואל אי נן. Nuclear Threat Initiative. וואי וואי. סוזן אספרי, סוזן אספרי, מי זאת? סוזן אספרי. אני רוצה לראות לגביה, היא מעניינת אותי. סאוסן... אספרי. אשתו של איימן אספרי. תומאס אר פרקינג. The highest in the US foreign service in the diplomatic career spanning... וואו. שרמן. בקיצור, הבנתם מי אנשים, יש פה גם סיניור אדוויזר, שזה בכלל רשימה שלמה.
מבט עליהם, זה פחות או יותר אותם חבר'ה. ג'וסם, בקיצור. בוא נראה אם יש פה מישהו מעניין, זה פחות או יותר אותם שמות. זה אותם שמות. אינטרנשיונל בורד, זה אולי לא ראינו. כן, זה אותו דבר. בקיצור, חבר'ה, אתם רואים, ממש, מביצי קנים ועד קרני רעמים. אז חברים, ישר כוח, שידור של שעה וחצי, ואנחנו רק בשם ה-300. וברוך השם, אנחנו מתקרבים ל-400. 400 הלך להיות שידור חגיגי. מרומז בפסוק שאסף בא עם 400 איש. אתם זוכרים את הפסוק הזה? אסף 400 איש. וישובו המלאכים ליעקב לאמור, באנו אל אחיך אל אסף וגם הלך לקראתך ו400 איש עמו. אנחנו נראה מי זה ה-400. מי זה השמדאי הזה, אסף הרשע של דורנו. בכל מקרה חברים, יישר כוח, תענוג לא נורמלי, שיהיה בוקר טוב לכולם, שבוע טוב. כן, זה מה שנקרא, כן, 400 האלה, תפכו לנו ל-400 שקל כסף. ברוך השם חברים, בוקר טוב לכולם.